סימן תוף ריש צדיק סעיף ווב הקוירה אסמגילו למפריה לא יוצא. אדם שקורא את המגילה למפריה, המשנה ברורה מסביר שהוא קורא את הפסוקים האחרונים לפני שהוא קורא את הפסוקים הראשונים, ואפילו אם מדובר רק בפסוק אחד, בכל זאת הדין הוא שהוא לא יוצא ידי חובה. קרא פסוק אחד ודילג השני וקרא שלישי ואחר כך חזר וקרא השני, לא יצא, מפני שקרא למפרע פסוק אחד. אולי החידוש כאן בשולחן ערוך שאף על פי שהוא קרא למפרע פסוק אחד בלבד, הוא קרא את הראשון ואת השלישי ואחר כך את השני, גם הדין הוא שגם פסוק אחד מעכב. אלא כיצד יעשה? מתחיל מפסוק שני ששכח וקורא על הסעידר. נקרא את המשנה ברורה בספקות נחוף א', הקוירס המגיל למפרע לא יוצא, היינו שקרא הפסוקים האחרונים קודם שקרא הפסוקים הראשונים, ואפילו רק פסוק אחד הוא כדי לקמי, אפילו אם הוא דילג רק על פסוק אחד ואחר כך הוא חזר והשלים אותו, מכיוון שזה למפרע דינו שהוא לא יצא ידי חובה. והוא הדין איך שקרא פרשה ב' קודם לפרשה ראשונה, הוא לא יצא. ודילג השני וקרא השלישי, והוא הדין אם קרא אחר דילוג כל המגילה או עניין אחד ואחר כך פסוק הנדלג, לא יצא. זאת אומרת, מה שאני מבין שהחידוש כאן, שאף על פי שהוא קרא עניין שלם אחרי מה שהוא דילג ואחר כך הוא חזר לפסוק שהוא דילג, הוא לא יצא ידי חובה. והוא הדין אם קרא תיבה אחת למפרע, כל זה בכלל למפרע וצריך לחזור ולקרוא על הסדר. לא רק פסוק נחשב למפרע, אלא גם תיבה נחשב למפרע. ואחר כך חזר וקרא שני, לא יצאינו בקורא אחר כך פסוק רביעי, אלא אחר שחזר וקרא פסוק שני צריך לקרוא שוב פסוק שלישי, וזהו שמסיים אלו כיצד. כלומר, לא מספיק שאחר כך הוא יקרא את הפסוק השני ויחזור לרביעי, אלא אחרי שהוא קרא את השני הוא צריך לחזור לשלישי ואז לקרוא את הרביעי, שמהשני ואילך זה יהיה קריאה על הסדר. וכפי שמובא כאן בביאור הלוכה, אז הדין הוא שהוא צריך שוב לחזור ולברך. אם מיד אחרי שהוא ברך על המגילה הוא התחיל לקרוא שלו על הסדר, אז התבטלה הברכה שלו והוא צריך שוב לחזור ולברך על המגילה. נמשיך לסעיף זין, הקורא את המגילה על פה לא יצא ידי חובה. המשנה ברורה מסביר שאף על פי שלמעשה כבר המחבר דיבר בעניין של בעל פה לעיל בסעיף ג', בכל זאת המחבר שוב חזר וכתב כאן את ההלכה הזאת, משום שהוא התחיל להעתיק כאן את לושן הרמב״ם שבסעיף זין. אז לכן מסעיף זין ואילך זה לשון הרמב״ם, אז הוא כבר חזר מה שהוא כבר כתב בסעיף ג', אף על פי שלמעשה הוא כבר בסעיף ג' הוא כבר כתב את העניין הזה של בעל פה. נעבור לסעיף ח', הלועז ששמע את המגילה הכתובה בלשון הקודש ובכתבי הקודש, אף על פי שאינו יודע מה הם אומרים, יצא ידי חובה. כלומר, לועז זה אדם שלא מבין שפת לשון הקודש, אבל הוא שמע את המגילה שכתובה בכתב הקודש, והוא שמע את זה, את הלשון של לשון הקודש, הדין הוא שהוא יצא ידי חובה, אף על פי שהוא לא הבין. המשדבור אומר שגם אנחנו לא מבינים מה זה החשטרון עם בני הרמוכים. אלא מה? אף על פי שאנחנו לא מבינים, יש מצווה סקריה, יש מצווה סקריה, ובחיי גבנה יוצאים ידי חובה. נקראת המשדבור הספקות מנחופי הוא בכתבי הקודש, צריך לומר בכתב הקודש. וכך הגרסה ברם ורצולמר בכתב השורית. כלומר, שני תנאים צריך בשביל שהלועז יצא ידי חובתו. גם שהוא שמע את זה בלשון הקודש וגם שזה כתוב באשוריס. יוצא ידי חוי ואוסוי, אף על פי שהוא למעשה לא הבין מה שהוא שמע. אומר המשנה ברורה, זה לא מעכב, למה? והראיה, והחשטרון מבני הרמוכים גם ענן לא ידינן מהו. ובכל הזאת יוצאים ידי חובה, ולמה? משום שלא בעינן אלו מצווה סקריו פרסום הניסה. ואפילו לקטחין ינם, ומשום מוכי יוצאים גם כן הנשים ועמי הארץ. כוסר הפרימגונים כל הרי שמיים, נכון שיהיה לו מגילה כשרה בידו ולקרוא מילה במילה בלחישה, שיהיה אפשר לשמוע מן השץ הכל, ובפרט שהנערים מבלבלים. נעבור לסעיף טס, הייתה כתובה תרגום או בלשון אחרת מלשונות האקום, לא יצא ידי חובתו בקריאתה, אלא המכיר אותו הלשון בלבד. כלומר, מגילה שהייתה כתובה בלשון הקודש, אז גם מי שלא יודע, מי שלא מכיר את לשון הקודש, יצא ידי חובה. אבל מגילה שהייתה כתובה בשפה אחרת, ומשנה ברורה מסביר שאף על פי שהכתב עצמו היה כתב אשוריס, בכל זאת הדין הוא שמי שלא מכיר את הלשון הזאת, הוא לא יצא בזה ידי חובה.
אבל אם הייתה כתובה בכתב עברי וקראה ארמית לארמי, לא יצא שנמצא זה קורא על פה, וכיוון שלא יצא קורא ידי חובתו, לא יצא השומע ממנו. כלומר ככה, מגילה שהייתה כתובה בכתב עברי, ומתוך הכתב העברי הבעל קורא קרא את זה ותרגם את זה כבר מיד לשפה אחרת, הדין הוא שלא יצא מזה ידי חובה. למה? כיוון שזה נידון כמו קריאה בעל פה, וכיוון שלא יצא קורא ידי חובתו, לא יצא שומע ממנו, אין כאן קריאה, אבל אין לחוש באיזה כתב כתובה. מה זה נקרא? כלומר ככה, אם כתוב באותיות של שפה מסוימת, אבל הלשון, השפה היא שפה שהוא קורא בה, והוא קורא בשפה שזה כתוב, אז אף על פי שהאותיות הן משפה אחרת, יוצא ידי חובה. אבל אם זה כתוב בשפה מסוימת, והוא קורא את זה בשפה שונה, בזה הדין הוא שהוא לא יוצא ידי חובה. נקרא את המשנה ברורה, סעיף קטן חוב זין, הייתה כתובת תרגום, ואפילו הכתב היה כתב אשורית, גם כן לא יצא, מי שאינו מכיר הלשון. כלומר, אם זה היה כתוב בשפה מסוימת, והוא קרא את זה למי שלא מכיר את הלשון, לא יצא ידי חובה, אף על פי שהאותיות הן אותיות של השורס, לא יצא ידי חובה. אבל אם הייתה כתובה, רוצה לא אמר, אם הסמין שיוצא משום שמכיר הלשון דווקא, אם קורא בלשון הכתוב במגילה, אבל אם מעתיק זה הלשון ללשון אחר, אף שהוא מכיר שתי הלשונות יחד, אינו יוצא. כלומר, יש לו מגילה שכתובה בלשון מסוימת, והוא קורא ומתרגם את זה כבר מיד לשפה שונה, הוא קורא את זה בשפה אחרת, הוא לא יצא ידי חובה. בכתב עברי רצה לומר בלשון העברי, על מה הולך ספקות מחופטס, שאם הייתה כתובה בלשון עברי והוא קרא את זה ארמית, לא יצא.